האמיני. האמיני שהעולם הזה טוב. האמיני שהוא נוצר בשבילך. בכל צד על כדור הארץ את יכולה לעשות משהו. משהו שישפר את העולם. משהו שיגרום לו להיות טוב יותר. גלי את הכוחות שבך. גלי מי את. גלי את האתגרים הניצבים בפנייך. לימדי להתגבר עליהם ולנצח. בכל נקודת זמן את יכולה לבחור. לבחור בין טוב לרע. בין אור לחושך. בחרי תמיד בטוב. תמיד באור. לחיות את החיים. לגעת במים. לגעת באדמה ארץ ישראלית מתחתייך. להקשיב לרוח. להקשיב לאדם. תמיד להקשיב לסביבה. להבין מה ניתן לעשות כדי לשפר, כדי להפוך את המציאות בעולם למקום טוב יותר. האמיני שיש בורא לעולם, שבכל רגע העולם נברא מחדש. זכרי את העם שלך, את המסורת בת אלפי השנים. את המשפחה שלך. הם הכוח שלך להצלחה. כמה כוח יש באהבה שלך אליהם. כמה כוח יש באהבה שלהם אלייך. ההורים שלך הם אלה שתמיד יאהבו אותך ללא תנאי. אבא שלך, אמא שלך, האח שלך, הוא תמיד יהיה ראשון לשמוע את הסודות שלך, את הרעיונות הגדולים שלך. קוראים לי אביעד תהל, אני בת 11 היום. בעוד כשנה אהיה בת מצווה. אני כבר היום יודעת שהחיים על כדור הארץ הם מתנה. מתנה שניתנת לאדם בכל יום מחדש. ואני לא מתכוונת לפספס אותה. אני יודעת, בשבילי נברא העולם. בכל רגע עליי לחשוב כיצד לתקן אותו, כיצד לא אעיל לו. כיצד להתפלל עבור העולם ועבור האנשים החיים.